בעזרת השם, אנחנו נתחיל בלי נדר בסדרת שיעורים שעניינם להסביר לאדם דברים רוחניים. האחד, המהות של הנשמה שבתוך האדם. האדם מורכב מגוף ונשמה. את הגוף כולם מכירים ורואים. הנשמה היא רוחנית, לא רואים אותה, יודעים שהיא קיימת. כל ההבדל בין אדם חי לאדם מת זה הנשמה. אבל מה המהות של הנשמה, זה רוב העולם לא יודעים. אז נביא בלי נדר את מה שכתוב על זה בתורת הקבלה. הדבר השני, איך מביאים אור רוחני לתוך הנשמה. אדם רוצה להרגיש בתוך הנשמה שלו אורות רוחניים. הדבר נוסף, איך נותנים עוצמות חזקות לנשמה. כל אדם רוצה לחזק את העוצמה של הנשמה שלו. והדבר הרביעי, איך משיגים כוחות על טבעיים. ידוע שהיו הרבה גדולי עולם במהלך הדורות, שהיה להם כוחות על טבעיים, פעלו ניסים ונפלאות. איך, מהם הדברים שמביאים את הכוחות האלו, ואיך משיגים אותם. כל ארבעת הדברים האלו שדיברנו עליהם זה נושאים שמאוד מאוד מבוקשים בעולם. אני חוזר על רשימת ארבעה דברים בקצרה כדי שיהיו משוננים לנו, כדי לראות שבאמת בלימוד שאנחנו לומדים עם הזמן נזכה להגיע לידע ולאפשרות של ההתחברות לארבעת המושגים האלו. הראשון, להבין את המהות של הנשמה שבתוכנו, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. הדבר השני, להבין איך אנחנו יכולים להביא אור רוחני לתוך הנשמה, להרגיש את האור הרוחני הזה. זה תענוג גדול מאוד. כתוב בחזון איש, ספר אמונה וביטחון, פרק א' סעיף ת', שכשאדם מרגיש את האור הזה, האור הרוחני האמיתי בתוך הנשמה, אין תענוג יותר גדול מזה בעולם. אז זה הדבר השני שאנחנו רוצים לברר. הדבר הנוסף, איך נותנים עוצמות חזקות לנשמה. יש אדם מרגיש שיש שעות שיש לנשמה שלו עוצמות חזקות. יש אנשים שיש לנשמה שלהם עוצמות חזקות. איך משיגים את זה? והדבר הרביעי, איך מגיעים לכוחות על טבעיים. לפעול ניסים ונפלאות למעלה מדרך הטבע. אז זה רשימת ארבעה דברים שעליהם בעזרת השם ידובר בשיעורים שלנו. השורש של הדברים, השורשים של הדברים שאותם ידבר בשיעורים, לקוח משני כיוונים. האחד, מתורת הקבלה, ספרי קבלה שנכתבו מדורות רבים, מספר הזוהר שנתחבר על ידי רבי שמעון בר יוחאי, שזה הרבה מאוד שנים, זה עניין של סביב ה-1800-1900 שנים שחובר ספר הזוהר. וההמשך ועוד ספרי קבלה, בעיקר מכתבי האריזל, האריזל היה גדול המקובלים של הדורות האחרונים, היה חי לפני 450 שנה בעיר צפת, הוא גדול מפרשי הזוהר, גדול המקובלים של הדורות האחרונים, ומדברי הגר"א מווילנה, היה חי בעיר וילנה, נפטר לפני בערך 215 שנים, ודברי הרשש, זה רב שלום שרעבי זצ"ל, היה מחכמי תימן שעלה לארץ ישראל, לימד תורה פה בירושלים הרבה שנים, ונפטר גם כן בסביב לפני בערך 240 שנה. ומאוד מפרשים, מהרמח"ל, מאור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר זצ"ל, שהיה מחכמי מרוקו, שעלה לירושלים, הזכרנו את הרמח"ל, הוא היה מחכמי איטליה, שעלה לארץ ישראל בסוף ימיו, הוא היה חי בערך לפני 270 שנה, באותה תקופה גם מאור החיים, רבי חיים בן עטר, שמכונה האור החיים הקדוש, על שם פירושו החשוב לתורה, לחמישה חומשי תורה, היה מחכמי מרוקו שעלה לירושלים. הדברים כתובים בספרים שלהם, אבל לא רבים יודעים איך לפרש אותם. יש על זה מסורות שבעל פה.
עד כאן הכיוון הראשון, אבל הכיוון השני זה מסורות שעברו בעל פה מדור לדור, חלקם בסודי סודות. יש סיבות ששמרו את הדברים בסודי סודות. על פי הוראתם של כמה מגדולי ישראל, ראינו לנכון בדור שלנו, בתקופה שלנו, שיש הכרח גמור מכמה סיבות לגלות את הדברים בצורה מסודרת יותר, לפרש את הדברים בצורה מסודרת יותר, מכמה וכמה סיבות. בהמשך אולי נפרט יותר את הסיבות, אבל הדברים שאנחנו אומרים זה דברים מאוד מבוססים, זה לא דברים שלי, זה דברים שכמו שאמרנו חלקם כתובים בספרים, אבל לדעת לאסוף את הדברים הנוגעים לארבעת הנושאים שעליהם אנחנו רוצים לדבר, כמו שדיברנו, לאסוף אותם מכל הספרים האלו, לפעמים זה אחת לעשרות דפים כתוב שתי שורות שנוגעים לעניין הזה, צריך לדעת למצוא את זה ולפרש את זה. ועוד המסורות שבעל פה מדור דור, שאותם אי אפשר דרך ספרים, זה חייבים לקבל דור דור בעל פה. אז הדברים האלו, כמו שאמרנו, היו סודיים. לא היה דרך כמעט להגיע אליהם, חוץ מליחידי סגולה. ובהוראת כמה מגדולי עולם, פרסמנו את הדברים בכתב. יש חוברת שנקראת מדרכי העלייה. כך שמה, יש בחוברת בערך 20 פרקים, יש הבדל ממהדורה למהדורה, אבל זה בערך 20 פרקים. ששם מוסברים הדברים בצורה מאוד מאוד מסודרת. החוברת הזאת מודפסת בכמה וכמה מקומות. המקום שיותר בהישג יד, זה יש ספר בשם דברי יעקב פרקי מחשבה, כך שם הספר, ארבעה מילים, דברי יעקב פרקי מחשבה. הספר זה ספר שמסביר את היהדות ומסביר את ענייני הרוחניות. יש בספר 10 חוברות, יש בספר, החוברת הרביעית היא הנקראת מדרכי העלייה. זה מקום אחד, הספר הזה נמצא גם ברשת, ברשת אפשר לדרך חיפוש ברשת לחפש על, על פי השם של הספר, רק לדעת שיש כמה מהדורות לחפש את המהדורה היותר רחבה, המהדורות האחרונות שיש בהן בסביבות 600 עמודים, אז זה כל הספר כולו 600 עמודים, אבל החוברת הזאת זה רק אחת מתוך 10 חוברות שבספר, והחוברת הרביעית בספר, אפשר לקרוא שם, ללמוד, יש שם הקדמה ועוד 21 פרקים שמסבירים את הדברים האלו. אנחנו בלי נדר בשיעורים כאן, נלמד בלי נדר על פי החוברת הזאת. גם מי שאין לו את החוברת יכול כמובן להבין את הדברים משמיעה לבד, אבל מי שרוצה יותר לשנן את הדברים, להתעמק בהם, אז כדאי להשיג את, את הספר הזה, את החוברת הזאת. כמו שאמרנו, אפשר להשיג את זה גם דרך הרשת. זה ספר שגם מחולק חינם, אנחנו בלי נדר רק מחלקים אותו חינם, לא מוכרים. יש הוצאות לאור שהדפיסו את זה בעצמם, והם גם מוכרים, אין לי קשר למחירה, אבל חוברת שנתפסה בעוד מקומות, יש ספר בשם קדושת יצחק. זה כתבי הקבלה של מורנו ורבנו, רבי יצחק כדורי, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא היה מראשי המקובלים, הראש המקובלים של הדור האחרון. הוא נפטר בכ"ט בטבת שנת תשס"ו, לפני בערך 7 שנים. הוא התפרסם מאוד בכל העולם, בניסים ונפלאות שנעשו על ידו. הוא השאיר אחרי פטירתו 5 כרכים בכתב יד קודשו של סודות בקבלה בדרכים לפעול ניסים ונפלאות למעלה מדרך הטבע כדי לעזור לאנשים בכל מיני סוגים של עזרה. ידוע שהמונים המונים התדבקו על תלתותיו, היה המונים המונים, והוא בחמלה רבה עזר לכולם. בשנותיו האחרונות, שהוא היה בזקנה מופלגת, הוא נפטר בין הרבה יותר מ-100 שנים, אז כבר היה קצת יותר קשה להיכנס, היה צריך תורות, לפעמים קשרים, אבל כל עוד שהוא היה בכוחותיו, בבריאותו, כל אחד יכל, בלי שלא היה צריך שום דבר, שום קשרים, שום כסף, שום דבר, כל אחד יכל לגש אליו, וכל הזדמנות, אפילו ברחוב, לפגוש אותו, והוא היה מברך כל אדם פה עושה פעולות נפלאות, והיה מאוד מאוד מסור לדבר הזה, לעזור לאנשים. ואנשים לא ידעו, אנשים היו ברחוב, באים, מדברים איתו, מבקשים לו בקשה, אומרים את השם ומבקשים בקשה, והוא מברך. לא היו יודעים שחוץ מזה שהיה מברך, הוא היה בא הביתה, כותב את השם בעצמו בכתב ידו, וממשיך הרבה להתפלל עליו. מצאו אחרי פטירתו אצלו עשרות רבות של כרכים בכתב ידו,
בכל כרך, בכל כרך יש אלפים של שמות בצורה מאוד מאוד מסודרת, כל עמוד מחולק לחלקים, וכך כל כרוך עשרות אלפי בקשות שהוא כתב בכתב ידו, חוץ מהפתקים שנתנו לו, והיה לו קודם עתיק את הפתק בכתב ידו, בלי אף אחד באים אליו לא ידע מזה בכלל. היו באים חושבים הוא ברך וזהו, לא ידעו שהוא רושם את זה, ומרבה להתפלל על זה. מדפים שלמים של כרכים שלמים בכתב ידו של הבקשות שביקשו אליו. הוא היה מסור מאוד לעניין הזה. למה? לשני דברים, הוא כותב את זה בכתב יד קודשו, שני דברים, האחד, לעזור לאנשים, זה דבר גדול מאוד, מצווה גדולה של ואהבת לרעך, ולקדש את שמו של השם יתברך, שאנשים יראו שעל ידי כוחות שבאים מהתורה נפעלים ניסים ונפלאות, זה יקרב את האנשים להבין את העניין של כוח השם יתברך, כמה כוחו של השם יתברך רב, השם יתברך שנתן את התורה לעם ישראל. אז הוא השאיר אחריו חמישה כרכים בכתב יד של הדרכים שבהם הוא פועל לפעול את הניסים והנפלאות. הבן שלו רבי דוד מסר לי את החמש כרכים האלו והוצאנו אותם לאור בשיתוף עם רבי דוד. אני ערכתי את הדברים אבל אין לי קשר להוצאה לאור מבחינת הבעלות, זה הישיבת נחלת יצחק יחד עם עוד איזה הוצאה לאור, אבל כל פעמים זה חמישה כרכים. כל כרך בכתב יד הוא למעלה מ-200 עמודים, אנחנו הוספנו על זה הסברים והקדמות ומבואות. אז בכל אחד מהכרכים שמה זה חמש כרכים ועוד כרך שישי נוסף של כללי העניינים. על כל פעמים בכל כרך יש את כל צילום כתב ידו כמות שהוא, כל אדם רואה שם את כתב ידו. אז ההקדמה לכל אחד מהכרכים, שמנו את החוברת הזאת בדרכי העלייה, כיוון שהיא החוברת השורשית והבסיסית איך להגיע אל הכוחות האלו. כי כל, הוא כותב שם בפירוש בכמה מקומות ברמזים בספרו, שאם אדם ידע אפילו את כל החמש כרכים האלו בהפה, אם הוא לא יודע את השורשים איך מתחברים לכוחות האלטיבים האלו, אז זה חלש מאוד. העיקר זה השורשים של החיבור הרוחני שנותן לאדם את היכולת לפעול על ידי הדרכים האלו. כן, אז מי שמזדמן לידו הספר הוא קדושת יצחק, אז גם שם יוכל למצוא בתחילת כל אחד מהכרכים את החוברת הזאת מדרכי העלייה שבה אנחנו נלמד. עד כאן זה דברי הקדמה, עכשיו ניגש בלי נדר לעצם הדברים. הדבר הראשון שאנחנו צריכים להבין בדברים האלו זה הנשמה. מה זה הנשמה? זה השורש הראשון של כל הבנת הכוחות העל טבעיים, להבין את המהות של הנשמה, שאז אדם יכול להבין את הכוחות של הנשמה ואיך מרחיבים את הכוחות של הנשמה, איך נותנים לנשמה עוצמות על טבעיות. אומר הרמח"ל רב משה חיים לוצאטו זצ"ל, מגדולי המקובלים, היה חי לפני כ-270 שנה, בספר אדיר במרום הוא מביא מאמר מספר הזוהר שכך כתוב בו: קודש בריחו, דהיינו השם יתברך, ואורייתא, דהיינו התורה, וישראל, שזה עם ישראל, חדו. דהיינו, מה כתוב לנו במאמר הזה בספר הזוהר? השם יתברך, והתורה, ועם ישראל, זה דבר אחד. המאמר הזה של ספר הזוהר מובא בעוד הרבה ספרים, למשל בספר נפש החיים של רב חיים וולוז'ין זצ"ל, בשער ד' פרק י"א, שגם זה מהספרים שעליהם נבנה בלי נדר הרבה הרבה מהדברים שאנחנו רואים. ספר נפש החיים של רב חיים וולוז'ין זצ"ל, הוא נפטר לפני קרוב ל-200 שנה, הוא היה תלמידו של הגר"א מווילנה. אז הוא גם כן מביא את המאמר הזה מהספר הזוהר, זה מבוסס על מאמר בספר הזוהר בפרשת אחרי מות דף עין ג', שהקדוש ברוך הוא והתורה הקדושה ועם ישראל זה דבר אחד. הדברים האלו צריכים הסבר. איך ייתכן לומר שכל הדברים האלו הם דבר אחד? הרי השם יתברך אין לו גוף ולא דמות הגוף. הוא ממלא את כל העולמות. הוא סובב את כל העולמות, הוא נמצא בכל מקום. התורה זה ספר תורה, התורה הקדושה שיש לנו. ועם ישראל זה בני אדם. איך אנחנו יכולים לומר שהכל זה דבר אחד? זה הרי דברים כל כך שונים זה מזה. אם אחד היה מבקש לנו לתת לו רשימה של דברים מאוד מאוד שונים זה מזה, יכולנו לתת בדיוק את אותה הרשימה. השם יתברך והתורה ועם ישראל זה דברים כל כך שונים זה מזה. נכון, יש קשר ביניהם, אבל איך אפשר שהכל זה דבר אחד? עונה על השאלה הזאת הרמח"ל. אומר, הנשמה זה אור אלוקי שבא מהשם יתברך. להבין את דבריו, נהיה מוכרחים להשתמש במשל. יש אדם יושב
מול השמש וקרני השמש מגיעות אליו. אם ישימו קרש באמצע קרני השמש, אחרי הקרש אין המשך לקרני השמש, על כל פנים לחלקים הנראים לעין. למה? כי קרני השמש אין להם מציאות מצד עצמם, רק מה שהם מקבלים מהשמש. ואם שמת קרש, שקרני השמש על כל פנים החלקים הנראים לעין לא יכולים לעבור מאחורי קרש, יש חלקים שיכולים, אבל החלקים הנראים לעין שבקרני השמש לא יכולים לעבור דרך הקרש, אז אחרי הקרש אין שום דבר מקרני השמש. כי אין להם מציאות עצמית, רק מה שהם מקבלים מהשמש. אותו דבר זה הנשמה. הנשמה היא נמשכת מהשם יתברך, וכל המהות והמציאות של הנשמה זה היניקה וההימשכות שיש לנשמה מהשם יתברך. המרחק בין המשל הנמשל הוא גדול, אבל מוכרחים להשתמש במשל הזה כדי להבין את הדברים. בתוך כל אחד ואחד מאיתנו יש נשמה אלוקית מאוד, רוחנית מאוד, שהנשמה הזאת היא המפעילה את החיים שלנו. היא באה מהשם יתברך, אור אלוקי קדוש מאוד. כשאנחנו אומרים אור, זה לא מה שאנחנו משתמשים במושג אור, אור שמש, או אור של חשמל וכיוצא בזה. זה ביטוי בשפת הקבלה לשפע רוחני. משתמשים בלשון ספרי הקבלה לשפע רוחני טוב בלשון הערה או אור. אחת הסיבות לשימוש זה בגלל שבמציאויות הגשמיות הדבר הכי רוחני שיש זה אור, והוא דבר מאוד טוב, אז משתמשים בלשון הזה, אבל זה כמובן דבר לא נתפס לראייה. עכשיו, השפע הרוחני הזה נמשך מהשם יתברך ונכנס בתוך האדם ומפעיל את כל המערכת של האדם. משל הדבר, מכשיר חשמלי, הסבוך ביותר שעובד על חשמל. כל הכוח של המכשיר תלוי עד כמה הוא מחובר באמת למקור החשמל, אם זה בטריות או גנרטור או כל צורה שתהיה שמייצרת את החשמל. אבל כמו שאמרנו קודם במאמר הזוהר שמובא בספר אדיר במרום ובספר נפש החיים, כתוב לא רק שהשם יתברך ועם ישראל זה דבר אחד, אלא הקדוש ברוך הוא והתורה ועם ישראל זה דבר אחד. מה נכנס כאן התורה? אז פה צריך לדעת דבר חשוב מאוד מאוד. התורה הקדושה, מלבד הספרי תורה שיש לנו כאן בעולם הזה, ספרי קודש שיש לנו בעולם הזה, יש מציאות רוחנית בעולמות העליונים שהיא נקראת תורה. כמו שיש מלאכים, מלאכים זה דבר, מציאות רוחנית, באופן פשוט מלאכים לא נראים לעין. כשיש בתנ"ך סיפורים שמלאכים נראו לעין, אז יש איזה הסבר איך זה קרה שהם נראו לעין רגילה. אבל באופן כללי המלאכים זה מציאות רוחנית, היא קיימת, יש להם כוח לפעול פעולות גדולות מאוד. המלאכים, הקדוש ברוך הוא שלח מלאכים לאברהם אבינו, ודרכם היה המהפכה של עיר שלמה, עיר סדום. אז יש כוח למלאך אחד יותר מלעיר שלמה, מלאך אחד יכול להפוך עיר שלמה. אגם שהוא רוחני, זה רוחני עם המון המון כוח, אבל זה רוחני, לא גשמי. יש גם בעולמות העליונים מציאות רוחנית שנקראת תורה, שהיא השורש של התורה שיש לנו כאן בעולם הזה. והמציאות הרוחנית הזאת שנקראת תורה, היא אור עליון גדול מאוד, שדרכו ומכוחו בא האור הרוחני מהשם יתברך אל נשמותינו. זה הכוונה שהשם יתברך והתורה הקדושה ועם ישראל זה דבר אחד. השם יתברך זה שורש השפע. עם ישראל זה השפע שבא משורש השפע. והתורה הקדושה זה הצינור הרוחני שדרכו בא השפע. אבל גם המשל של צינור הוא לא מדויק. כי צינור, נגיד צינור של מים, המים רק עוברים דרכו. הוא לא קשור לייצור של המים, לא נעשה דרך הצינור. הצינור רק מקום מעבר. אבל התורה הקדושה זה לא רק צינור שדרכו בא האור הרוחני מהשם בא נשמותינו, אלא זה גם קשור לייצור. צור האור. הקדוש ברוך הוא נותן את האור שלו דרך אורות של התורה שבוקעים ונעשים אורות של הנשמה. כשאדם רק כבר יודע את הדברים האלו, כבר הוא מבין שההסתכלות אל לימוד התורה צריכה להיות הסתכלות אחרת. אנחנו צריכים ללמוד את התורה מתוך התקשרות אל השם יתברך. כי התורה הזאת
פעולות. האחד, הנשמה שלנו מתחברת אל השם יתברך, זה כביכול תוצאה מלמטה ללמעלה. הדבר השני, באור רוחני מהשם יתברך ונכנס לתוך נשמותינו. חשוב מאוד לזכור את שני הדברים האלו, מה קורה על ידי לימוד התורה לכל אדם שלומד את התורה. על ידי לימוד התורה לשים שני תוצאות, האחת כביכול מלמטה ללמעלה, השנייה כביכול מלמעלה ללמטה. הראשונה שהיא מלמטה ללמעלה, הנשמה שלנו דרך הצינור הזה שהוא התורה הקדושה מתחברת אל השם יתברך. תמיד הנשמה מחוברת, אבל החיבור נעשה הרבה יותר חזק. הדבר השני, באור רוחני מהשם יתברך ונכנס אל תוך נשמותינו. גם זה תמיד נעשה, אבל לידי לימוד התורה זה נעשה בעוצמה וצורה הרבה הרבה יותר חזקה. עכשיו, בידינו לחזק את הדבר, דהיינו, כשאנחנו באים ולומדים תורה, איזה דבר שיהיה, אם אנחנו קוראים בחומש או בנביאים או בכתובים או במשניות או בגמרא, בידינו לפעול שהאור הרוחני שמגיע יהיה יותר חזק. שני התוצאות שאמרנו, החיבור של הנשמה אל השם יתברך והאור הרוחני שמגיע מהשם יתברך אל הנשמה, שזה יהיה יותר חזק. איך בידינו לעשות שזה יהיה יותר חזק? האחד, על ידי שאתה, אולי כל הדברים שאנחנו אומרים הם נכונים, גם על, לא רק על לימוד תורה, על עוד כמה וכמה דברים, אחד מהם זה התפילה. אז כשאדם בא ולומד תורה, וכשאדם בא ומתפלל להשם, אם האדם עושה את הלימוד או התפילה יותר בחוזקה, דהיינו יותר בריכוז, יותר בלימוד, הוא יותר מבין את הדברים לעומק, אז התוצאות האלו נעשים יותר בחוזקה. אבל מלבד זה, אם אדם מכוון שיהיו הדברים האלו, דיינו, כשאדם לומד תורה, כמו שאמרנו, נפעלים שני תוצאות. האחד, מלמטה ללמעלה, הנשמה שלא מתחברת אל השם יתברך. אחד מלמטה ללמעלה, שהנשמה שלא מתחברת אל השם יתברך. השני, מלמעלה ללמטה, שבא אור רוחני מהשם יתברך ונכנס לתוך נשמתו. אם האדם מכוון שזה יהיה, דיינו, לפני שהוא מתחיל ללמוד, או לפני שהוא מתחיל להתפלל, אומר או חושב, אבל בריכוז חזק, ריבונו של עולם, תזכה אותי שעל ידי לימוד התורה הזה, הנשמה שלי תתחבר אליך. ריבונו של עולם, תזכה אותי שעל ידי לימוד התורה הזה יבוא אור רוחני ממך וייכנס אל תוך נשמתי. כשהאדם מכוון את הכוונות האלו, אז זה נעשה בעוצמות יותר חזקות. כי יש כוח גדול מאוד לכוונה. בקבלה יש כוח גדול מאוד לכוונה, היא פועלת את דברים גדולים הכוונה. נדבר על זה בלי נדר בהמשך עוד הרבה. אז לכן מאוד חשוב אם אדם גם יכול לכוון אל הדברים האלו. עכשיו את הדברים האלו להגדיר יותר, להבין יותר, נביא פסוק מתהילים. בפרק מ"ב בספר תהילים, פרק 42, כתוב ככה. אומר דוד המלך, כאייל תערוג על אפיקי מים, כן נפשי תערוג אליך אלוהים, צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, מתי אבוא וראה פני אלוהים? מה הכוונה של הפסוקים האלו? אני חוזר בלי נדר שוב את הפסוקים, מי שרוצה יכול לפתוח בספר תהילים לראות אותם בפנים. פרק מ"ב, פרק 42, ודיברת בם סימן. כאייל תערוג על אפיקי מים, תערוג באותיות תף עין רש וגימל, מלשון כיסופים. כן נפשי תערוג אליך אלוהים, צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, מתי יבוא ויראה פני אלוהים? אומר דוד המלך עליו השלום, השם יתברך ברא את העולם בשני סוגים של בריאה. יש דברים כמו ברזלים ואבנים, כמו שהם ככה, הם לא צריכים מזון, לא צריכים הוספה. אבל יש דברים כמו צמחים ובעלי חיים, הם צריכים מזון. אם אתה לא משקה את הצמחים הם נבלו, אם אתה לא מאכיל את הכבשים הם מתו. האדם, כולנו יודעים שגם זקוק למזון, יש בגלל זה תור ארוך במכולת. אבל כמו שאמרנו, האדם מורכב מגוף ונשמה, ולא רק הגוף זקוק למזון, גם הנשמה זקוקה למזון. והמזון של הנשמה הוא רוחני, אי אפשר לתת לנשמה מזון גשמי. כמו שאי אפשר להכיל בן אדם אוכל של כלבים,
זה לא מתאים לו, לכלבים זה מצוין, אבל לבן אדם הוא מכיר את זה, הוא לא יכול לאכול את זה, ואם הוא אוכל זה לא ממש עוזר לו. כך אי אפשר להכיל את הנשמה אוכל של גוף. הגוף זקוק למזון שלו, לבריאות, אבל הנשמה זקוקה למזון אחר. כיוון שהנשמה, כמו שאמרנו קודם, לכן גם המזון של הנשמה הוא לקבל עוד אור רוחני חדש מהשם יתברך, שהאור החדש נכנס לתוך האור הישן, ו... על ידי זה הוא נותן בו כוח חזק. וכמו שהאייל, מי לימד את האייל שהוא צמא לחפש מעיין של מים חיים? הוא לא עבר על זה לא קורסים בתיכון ולא שיעורים באוניברסיטה. ואם הוא מוצא את המים ושותה הוא מקבל עוצמה וחיות, ואם הוא לא מוצא אז הוא בסבל ומצוקה. אם תבוא תגיד לו בוא ידידי האייל, ניתן לך מיליון דולר, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו, תשים לו את הארגז עם המיליון דולר, הוא נותן לזה ביתה, מעיף את זה. תגיד לו בוא נשים אותך הנשיא של ארצות הברית, זה לא מעניין אותו, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו. הוא צריך מים נקודה. אומר דוד המלך, כן, נפשי תהרוג אליך אלוקים. ככה הנשמה זקוקה להשם יתברך. הנשמה הכרח לנשמה. ואם נותנים את זה לנשמה... ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם. אם נותנים לנשמה את האור הרוחני, אז הנשמה מרגישה עוצמה וחיות. אם לא נותנים לנשמה את האור הרוחני, אז הנשמה במצוקה, בסבל. ואם האדם זוכה לתת את האור הזה לנשמה בצורה הנכונה ובעוצמה חזקה, אומר החזון איש בספרו אמונה וביטחון פרק א' סעיף ת', שהאדם יכול על ידי זה להגיע לעוצמות רוחניות חזקות מאוד מאוד. עד כדי כך, שיכול לבוא אור רוחני לתוך נשמתו שיביא לו תענוג יותר מכל תענוגי עולם הזה. אומר רבי יש כל תענוגי עולם הזה כאפס וכאין לעומת התענוג הרוחני שהאדם מקבל על ידי הקשר להשם יתברך, על ידי החיבור אל השם יתברך. אז זה התפקיד שלנו. אז בזה פחות או יותר נסיים את המאמר לפעם הזאת. אמרנו דברי הקדמה, אני רוצה רק להוסיף להקדמה, שמות הספרים שבשמם אמרנו שנביא את הדברים, הייתה רשימה חלקית, יש עוד כמה וכמה ספרים חשובים, אם זה מספרי הבעל שם טוב זצ"ל, מייסד תנועת החסידות, אם זה מעוד כמה וכמה ספרים שבהמשך נראה בלי נדר, אבל כל פנים את הבסיס הסברנו היום, וצריך לדעת לקחת את הדברים האלו ברצינות, כמה שהאדם יותר יחזור על הדברים, ישנן אותם, עם הזמן הוא יגיע אל המטרה שעליה דיברנו בתחילת הדברים, להרגיש את המהות הרוחנית של הנשמה שלו ולהבין אותה, להביא את האור הרוחני מהשם ברך לנשמה, לקבל עוצמות רוחניות בנשמה חזקות מאוד, ולהגיע לכוחות על טבעיים, כוחות פלאיים מאוד מאוד, שזה רשימת הארבעה הדברים שאמרנו, שסדרת השיעורים אמורה להסביר את הדברים האלו. השם יעזור שנזכה כולנו לישועות ונפלאות, לטובה ולברכה בכל העניינים, ושנזכה באמת להרגיש את האור האלוקי ולהתחבר אל השם יתברך בכל לב ובכל נפש, אמן כן יהי רצון.